שלום כולכם, שלום חברים, שלום חברות, שלום פרלט שחזרה מהשיקום. היום פרשתנו פרשת חוקת. קצת מיוחד, אנחנו יודעים שפרשה כאן מתחילה עם איזשהו סוד שלא ניתן לנו להבין. אני קורא. וידבר אדוני עם משה ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה, אשר ציווה אדוני לאמור, דבר אל בני ישראל, ויקחו אליך פרה אדומה, תמימה, אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול. כאן הקדוש ברוך הוא מבקש ממשה קורבן, והקורבן הזה מאפשר לייצר מים עם אפר של פרה אדומה, שמאפשר לבן אדם שתמה להיות טהור, לבן אדם שטהור להיות טמא. אז קודם כל אנחנו רואים מה שאנחנו אומרים הרבה פעמים, ואתם תבינו, המוות אין לה מקום בתורה, אין לה מקום במציאות שלנו. למה? כי אנחנו רואים שאב הטומאה זה המוות. זה יכול להיות המציאות שלנו, אין מציאות ממוות. אין בן אדם שמגיע לעולם והולך לעולמו בלי למות. אז איך אתה יכול להתחיל עם כל העניין כדי להגיד שהבן אדם יכול להיות טהור? טהור זה אומר בלי מוות. והרבה הרבה אומות אומרים, התורה שלכם זה סתם, אין שום אמת, כי אין בן אדם שמת לעולם. איך אתם יכולים להיות כזה אנשים שאתם יכולים להיות מעל המוות? וזה בדיוק העניין. התורה מתייחסת לעולם כולו מתוקן. כשהעולם מתוקן, אין חטא. אם אין חטא, אין מוות. אז איך זה יכול להיות? קודם כל, פירוש של מניטו יהודה אשכנזי, שנותן על פי אור החיים הקדוש, ואומר, תראו העניין. וידבר אדוני עם משה, ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה. והם מפרשים אומרים, מה זאת, זאת חוקת התורה? יש רק המצווה הזאת בתורה? יש הרבה, יש הרבה. אז למה דווקא פרה אדומה? ותראו איך הם קוראים את הפסוק. אומרים ככה, זאת חוקת התורה. מה זה חוקת התורה? מה שבא לפני. מה בא לפני? וידבר אדוני אל משה, ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור, דבר אל בני ישראל. מה זה החוקה? זה שהקדוש ברוך הוא מדבר אל בני ישראל. תראו, תסתכלו מסביב, תראו את השמיים, תראו את הים, תראו את הרוח, כל זה ברא הקדוש ברוך הוא. הוא שברא את כל זה, למי הוא מדבר? לעם ישראל. ואנחנו לא מופתעים מזה, זאת אומרת, רגילים, הקדוש ברוך הוא מדבר למשה כדי שידבר לעם ישראל, ובשבילנו זה רגיל. זה לא רגיל, חברים, הקדוש ברוך הוא מדבר למשה כדי שידבר אלינו. המקום של משה, המטרה של משה, זה לדבר לבני ישראל. הקדוש ברוך הוא קרא את משה למה? שידבר לבני ישראל. תראו את העוצמה והגדולה של עם ישראל. זה לא סתם. אם יש לנו גדולה, מסביב לזה יש לנו אחריות. אחריות למקום שאנו נמצאים, ביכולת להיות מעל המוות. וכמו שמשה רבנו, בוא נגיד, תלוי בעם ישראל, כי הקדוש ברוך הוא מדבר אליו, שידבר לבני ישראל, גם אנחנו כלפי העולם. ולכן, המסך הגדול זה שבעולם אין מקום למוות. אז למה יש מוות? אנחנו יודעים, אב הטומאה זה המוות. זאת אומרת שאין בן אדם שחטא בלי שתוצאה יהיה מוות. אבל כשאנחנו נגיע למצב שאין בן אדם חוטא, לא יהיה מוות. זה בלתי אפשרי, זה כן אפשרי. על זה התורה מדברת. היא מדברת על בן אדם שכן יכול להיות מעל החטאים, מעל המוות. זה המציאות של התורה, ובגלל שזה קיים,
כי התורה מדבר בעבר, בעתיד, בהווה, בכל הזמן, לתמיד. זה אומר שזה המקום שלנו, המקום של בן אדם להיות תמיד, לא להיות מתחת לסבל, לא להיות מתחת למחלות, לא להיות מתחת למוות. ותראו את העוד דבר. אומרים שחוקת התורה זה פרה אדומה. כשיש פרה אדומה, אז המטרה היא למי שתמה, אפשר להראות אותו טהור. למי שטהור, אז הופך להיות תמה. עכשיו, איך מתחילים את הסיפור? כל עם ישראל קשור למוות. אחרי כל מה שקרה ביציאת מצרים, כל מה שקרה במדבר, אין אחד שלא נגע למוות. אז מי יכול לתאר? מי יכול להיות ברמה שהוא טהור, שהוא מעל המוות? אז אתם יודעים כמובן את התשובה. משה רבנו. ומכיוון שמשה רבנו קיים, זה אומר שכן אפשרי. בן אדם יכול להיות מעל המוות, מעל המלאכים, להיות בקשר תמיד עם הקדוש ברוך הוא. הבן אדם קיים, זה משה רבנו. ומשה רבנו קיים גם כדוגמה לעם ישראל. וזה מה שהולך להגיד אור החיים. עם ישראל אמור להיות ברמה של משה רבנו. זאת אומרת שהאפשרות שתהיה עם טהור, עם שיכול להביא לכל שאר בן אדם בעולם, להביא אותם מטמא לטהור, עם ישראל אמור להיות בתפקיד כמו שמשה היה בתפקיד לתאר את עם ישראל. זה כן אפשרי. והדבר האחרון שאני רוצה לדבר, שבפרשתנו מופיע את הסיפור של משה ושל אהרון. והסיפור מתחיל מזה שמרים מתה, הלך לעולמה, ואין מים, והעם ישראל מתחיל להתלונן. ולמה הבאתם את הקהל אדוני אל המדבר הזה? למות שם אנחנו ובערנו. למה אלתנו עם מצחיים להביא אותנו אל המקום הרע הזה? לא מקום זה רע. ומה אין נשתות? זאת אומרת שעם ישראל מתלולן שאין מים. ויבוא משה ואהרון מפני הקהל אל פתח ואל מועד, ויפלו על פניהם, וירא כבוד השם עליהם. וידבר אדוני עם משה לאמור, קח את המטה, ואקהל את העדה, אתה ואהרון אחיך, ודיברתם אל הסלע, לניהם, ונתן ממיו, והוצאת להם מהים מן הסלע. זה הסיפור של אהרון ומשה, שבגלל שלא דיברו אל הסלע, אלא משה מכה עם המטה את הסלע, הקדוש ברוך הוא איניש את משה ואת אהרון על זה שלא שמעו את הקדוש ברוך הוא, ובגלל זה יש גזירה של הקדוש ברוך הוא לא להיכנס לארץ ישראל. אז תראו את העניין, הקדוש ברוך הוא מבקש ממשה לקחת את המטה ולדבר אל הסלע. מה המשמעות? תגיד למשה, בלי מטה תדבר אל הסלע. מכאן מתחיל כל מיני פירושים של חכמנו, האם משה חטא, מה היה החטא של משה וכו'. ותראו איך הדבר הוא לא ממש במקום. אמרנו לכתחילה שמי שיכול לתאר את עם ישראל, יש רק בן אדם אחד, זה משה רבנו. אז איך הקדוש ברוך הוא יכול להניש את הראשון שבראשון של כל עם ישראל, ההוא שיש לו את הזכות להיכנס לארץ ישראל עם אהרון, איך הקדוש ברוך הוא יכול להניש אותו? אם הוא היה צריך להניש, הוא היה מאניש את כל עם ישראל. דווקא משה, הראשון מהראשון. אז תראו את העניין. אנחנו חוזרים, וזה אני מסיים, להתחלה. הקדוש ברוך הוא מדבר למשה, כדי שידבר לעם ישראל. הידבר אדוני עם משה למור, דבר אל בני ישראל. המטרה של הקדוש ברוך הוא, זה לדבר לבני ישראל. משה, המקום שלו, זה שיוכל להעביר את המסר של הקדוש ברוך הוא לבני ישראל, עד שבני ישראל יוכלו לקבל ולשמוע את הקדוש ברוך הוא. כל עוד שמשה לא עשה תפקידו להעלות את כל עם ישראל, אז כמנהיג הוא לא נכנס.
ואומרים חכמינו, משה לא נכנס לארץ ישראל, כי אם הוא היה נכנס, כל מה שהיה עושה, זה היה יוצא לנצח. זאת אומרת, אם הוא היה נכנס לארץ ישראל, וכמובן הוא היה בונה את בית המקדש, אם הקדוש ברוך הוא עד כדי כך היה כועס על העם ישראל, הוא היה מחיב את עם ישראל ולא את המקדש, כי בית המקדש היה קיים בזכות של משה, של נצח. ולכן הקדוש ברוך הוא מעדיף להרוס את הבניין, את האבנים, ולא עם ישראל. ולכן הוא מבקש למשה, תחכה בחוץ, תחכה במצבר, עד שעם ישראל יוכל לעלות במדרגה שכן תוכל להיכנס. ולכן אנחנו יודעים שבימות המשיח, בימינו, משה יקום ויכנס לארץ ישראל עם כל הדור שמת במדבר. זה גדולתו של משה. גדולתו של משה זה לשרת את עם ישראל כדי שיגיע למדרגה שבאמת יוכל להיות קדוש ולעשות את תפקידו מול כל העולם. תראו את מעלת עם ישראל, תראו את מעלתנו. צריך באמת לקחת אחריות על מה ומי אנחנו, ומזה בעזרת השם אנחנו נגאל לא רק את עם ישראל אלא כל העולם. ולכן עוד פעם, לא צריך לפחד. המטרה הברורה של הקדוש ברוך הוא זה שלא יהיה יותר מוות, לא שיהיה יותר סבל, לא שיהיה יותר מחלות. זה המטרה, אבל הכל תלוי בנו. שיהיה לכם שבת שלום, שבת של שמחה עם כל המשפחה, וישמור על כל חיילינו, על כל החטופים, שכולם ילכו לשלום, יחזרו לשלום.